פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת כי תצא, היא הפרשה השנייה שקוראים במהלך חודש אלול. ארבעת הפרשות שקוראים במהלך חודש אלול זה שופטים, כי תצא, כי תבוא וניצבים, שרבותינו אומרים שהפרשות האלה מהוות הכנה לקראת ימי הדין והרחמים. בכל אחת ואחת מהפרשיות מוצאים רבותינו נקודות שקושרות אותנו לימי הדין והרחמים. רוב המפרשים מדברים על הפסוק הראשון בפרשה, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. אין לאדם אויב גדול יותר מאשר היצר הרע, והקדוש ברוך הוא מבטיח שאם תחליט לצאת למלחמה כנגד היצר הרע, מובטח לך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. בשנים עברו כבר דיברנו על הפסוק הזה. אנחנו רוצים בעזר השם לעמוד היום על מצווה נוספת שנמצאת כאן בפרשה ולקשר אותה בסייעתא דשמיא, לקשר אותה לקראת הימים הבאים עלינו לטובה. אומרת התורה, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקול אביו ובקול אמו, ויסרו אותו ולא ישמע עליהם, ותפסו בו אביו ואמו והוציאו אותו את זקני עירו ואל שער מקומו, ואמרו את זקני עירו, בננו זה סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובה, ורגמוהו כל אנשי עירו באבנים ומת, ובירת הרע מקרבך, וכל ישראל ישמעו ויראו. אלה הפסוקים שעוסקים בנושא בן סורר ומורה, וחז"ל שואלים מיד למה נסמכה פרשת בן סורר ומורה לפרשת יפת תואר, ואומרים חז"ל שנסמכה הפרשה הזאת לומר לנו שכל מי שהוא לוקח אשת יפת תואר, הסוף יהיה שהוא ישנא אותה, את האישה הזאת, והסוף לאחר מכן יהיה שיוולד ממנה בן סורר ומורה. לכך נסמכו פרשיות הללו, כך מביא רש"י. הנושא של בן סורר ומורה הוא נושא ייחודי מאוד בתורה, בגלל שאף פעם לא מצאנו מצווה מוגבלת לתקופה מסוימת. כל נושא בן סורר ומורה הוא בסך הכל לתקופה של חצי שנה. הילד הזה רק בין 13 ל-13 וחצי, זה תקופת היותו בן סורר ומורה. הדבר הנוסף שמעניין בנושא פרשת בן סורר ומורה, אומרים לנו רבותינו שבן סורר ומורה נהרג על שם סופו. כך מביא כאן רש"י את דברי הגמרא במסכת סנהדרין, בן סורר ומורה נידון על שם סופו, הגיע התורה לסוף דעתו, סוף שמחלה ממון אביו, הוא מבקש לימודו ואינו מוצא, ועומד בפרשת דרכים ומלסתם את הבריות, אמרה תורה ימות זכאי ואל ימות חייו. זה נושא בן סורר ומורה, הוא נהרג על שם סופו, למרות שכרגע אין עבירה שבגינה מגיע לעונש מוות, אבל הוא נהרג על שם סופו. כך מביאים חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין. רבי אליהו מזרחי מביא אותו כאן גם השפתי חכמים במקום, מקשה שאלה מאוד מאוד מפורסמת מפסוקים בספר בראשית, פסוקים שנקרא אותם בעזרת השם בראש השנה. שם מספרת התורה על גירושו של ישמעאל. אברהם אבינו נעתר לדרישתה של שרה אמנו, כפי שהקדוש ברוך הוא אומר לו, כל מה שתאמר אליך שרה שמע בקולה, ושרה מבקשת לגרש את ישמעאל, ואברהם אבינו מגרש אותו, הוא שולח אותו מהבית עם חמת של מים, וישמעאל קדח באותו יום, כך כתוב בחז"ל, הוא קדח מחום והסתמו, נגמרו המים בחמת, והגר הניחה אותו הרחק כמטחווי קשת, כי אמרה אל אראה במות הילד, היא לא רוצה לראות כשהילד מסתלק מן העולם. היא בכתה וישמעאל בכה. אומרים חז"ל שבשעה שישמעאל בכה, כתוב שמלאכי השרת באו לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של עולם, אל תגלה לישמעאל מקור של מים שיהיה לו מאיפה לשתות. אמרו מלאכי השרת הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מי שעתיד זרו להמית את בניך בצמא, אתה מעלה להם באר? הבנים של ישמעאל עתידים להרוג את הבנים שלך, אז אתה הולך לעשות להם נס ולהמציא להם באר שלא כדרך הטבע? והוא משיבם, הקדוש ברוך הוא עונה תשובה, עכשיו מה הוא, צדיק או רשע? כרגע ישמעאל צדיק או רשע? אמרו לו צדיק. אמר להם, לפי מעשיו של עכשיו אני דנו, שנאמר באשר הוא שם.
הקבלה לדברי הפסוק, כי שמע אלוקים אל כל הנער באשר הוא שם. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא דן את האדם באשר הוא שם. אז למרות של מאוחר יותר האדם יחטא, הקדוש ברוך הוא לא דן את האדם מה שיהיה מאוחר יותר, הוא דן אותו מה נעשה במצבו עכשיו. שואל רבי אליהו מזרחי, על פי דברי הגמרא הזאת במסכת ראש השנה, שהקדוש ברוך הוא דן את האדם באשר הוא שם, וזה אחת הסיבות שאנחנו קוראים את הפרשה הזאת בראש השנה, לומר לנו שהאדם נידון באשר הוא שם. אם ככה שואל רבי אליהו מזרחי, אם הקדוש ברוך הוא אומר שהוא דן את האדם באשר הוא שם, אז מה שונה בין סורר ומורה שנידון על שם סופו? הרי אם אתה דן את האדם באשר הוא שם, אז גם את בן צורר ומורה תדון באשר הוא שם. ובאשר הוא שם כרגע מצבו של בן צורר ומורה, שהוא לא חייב מיטה, הוא עתיד לחטוא, הוא עתיד לעמוד בפרשיית דרכים, הוא עתיד ללסתם את הבריות, הוא עתיד לחלל שבת, אלה כל האבונות העתידיים, אבל כרגע אין בידו אבון שמחייב מיטה. אם ככה, מדוע הורגים את הבן צורר ומורה? כמה וכמה תשובות נאמרו בעניין, נזכיר רק כמה מהם. המערשה במסכת ראש השנה עושה הבדל בין בן צורר ומורה לבין ישמעאל. הוא אומר, בן צורר ומורה נידון על שם האבון של עצמו העתידי. הרי הגמרא אומרת שהוא עתיד ללסתם את הבריות והוא עתיד להרוג. אצל ישמעאל לא מדובר על האבון שלו עצמו. עתידים בניו להמית את בניך. יש הבדל בין ישמעאל לבין צורר ומורה. מה שנאמר, מה שהקדוש ברוך הוא אמר לגבי ישמעאל באשר הוא שם, ישמעאל עצמו באשר הוא שם לא יהיה בידו אבון שהוא עתיד להמית את בניך בצמא, מי שעתידים בניו להמית את בניך בצמא, אבל הוא עצמו לא יחטא. ועד רבה, אפשר להוסיף על דבריו, אם אתה מדבר על האדם עצמו, ישמעאל הרי בסופו עשה תשובה, כך כתוב בחז"ל. אז אם אתה דן את האדם על שם סופו, ישמעאל בסופו חזר בתשובה, כך כתוב בחז"ל. מה שמדובר בבן צורר ומורה, מדובר בו עצמו, הוא עתיד ללסתם את הבריות. אם ככה, יש הבדל בין בן צורר ומורה לבין ישמעאל. השפת אמת אומר שההבדל בין ישמעאל לבין בן צורר ומורה, שבן צורר ומורה נידון כאן בעולם הזה, ואילו ישמעאל הדיון היה בעולם הבא, הדיון התנהל בשמיים. אם ככה אומר, לשני דינים נפרדים, כפי מה שדנים בשמיים ולפי מה שדנים כאן בבית דין של מטה. בספר תולדות אדם על הספרי הוא אומר תשובה מאוד מעניינת. הוא אומר שבן צורר ומורה לא נידון על שם סופו, אם הוא נידון על שם סופו לא באשר הוא שם, משום שבן צורר ומורה תחילת היצירה שלו, ההוויה שלו היא בפסול. כמו שמצאנו, כמו שפתחנו ואמרנו את דברי רש"י, למה נסמכה פרשת בן צורר ומורה ליפת תואר? היות וכל המושג של בן צורר ומורה בא מיפת תואר. אז היות ותחילת ההוויה שלו באה מיפת תואר, לכן יש לו דין שדנים אותו על שם סופו. אילו היה נידון כאדם שנולד מאישה יהודייה כשרה, שם לא היה נידון על שם סופו, אלא היה נידון באשר הוא שם. כך אומרים המפרשים. בספר אביר יעקב של האדמו"ר מסדגורה, הוא ניסה על פי זה להסביר יסוד נפלא מאוד. כתוב שבשעה שהגיש יוסף את בנת מנשה ואפרים להתברך מפי יעקב אבינו, כתוב שהגיש אותם יעקב, הגיש אותם יוסף אל יעקב, כתוב בפסוק, וירא ישראל את בני יוסף ויאמר, מי אלה? מה זה מי אלה? אומרים חז"ל, ביקש לברכם ונסתלקה ממנו שכינה. למה? לפי שעתיד ירובעם ואחיו לצאת מאפרים, ויהוא בניו ממנשה. היות והם עתידים לצאת מאפרים וממנשה, לכן נסתלקה שכינה מיעקב אבינו ולא רצה לברך אותם. ויאמר, אומר יעקב ליוסף, מי אלה? מהיכן יצאו שאינם ראויים לברכה? כך מביא רש"י. שאל אותו יעקב אבינו, למה הם לא ראויים לברכה? מאיפה הם יצאו? ויאמר, אומר יוסף ליעקב, בני הם אשר נתן לי אלוקים בזה. אומר רש"י, הראה לו שטר אירוסין ושטר כתובה, וביקש יוסף רחמים על הדבר, ונחה עליו רוח הקודש. שואל האביר יעקב מסדיגורה, אומר, מה השתנה? אם הוא הראה לו שטר כתובה ושטר אירוסין, אז בגלל זה לא עתיד ירובעם ואחיו לצאת מאפרים, ולא עתיד יהוא לצאת ממנשה? מה הוא אמר? אני לא רוצה לברך אותם. למה? כי אני רואה שירובעם עתיד לצאת מאפרים,
ואני רואה יהוא עתיד לצאת ממנה ש... אז הוא שואל, מי אלה שלא רואים לברכה? הראה לו שטר כתובה. אז אם הראה לו שטר כתובה, מה הוא הרוויח? מה הוא הרוויח בזה? כך שואל האביר יעקב מסדיגורה. אומר תשובה מאוד מעניינת. יעקב חשב, הוא אומר, שהיא באה מאשת יפת תואר. הילדים האלה באו מאישה שאיננה כשרה, ואם הם באו באישה שאיננה כשרה, אז בן צורר ומורה נידון על שם סופו, בן של יפת תואר נידון על שם סופו. ואם על שם סופו עתיד לצאת ממנו ירובעם ועתיד לצאת ממנו יהוא, אז לכן אני לא רוצה לברך אותם, כי בסוף הם יצאו ילדים לא טובים. אבל ברגע שהוא יראה לו שטר כתובה שהשורש שלהם והמקור שלהם הוא מקור טוב, אם הוא יהודי אז הוא נידון באשר הוא שם, אם הוא נידון באשר הוא שם, הוא הראה לו כתובה, אז הוא אמר, אם ככה הם רואים לברכה. כך אומר אביר יעקב מסדיגור, הרעיון נפלא. בספר כמוצא שלל רב, הוא מביא רעיון נפלא שאמר אותו הרב ז'ולטי, זכר צדיק לברכה, בדברי הירושלמי, במסכת סנהדרין בפרק ח', הירושלמי מוסיף עוד נדבך נוסף על דברי רש"י כאן בפרשה. למה הורגים בן צורר ומורה? צפה הקדוש ברוך הוא שסופו של זה עתיד לגמור נכסי אביו ונכסי אמו, וישב לו בפרשת דרכים, הוא מקפח את הבריות והורג את הנפשות, וסופו לשכח תלמודו. הירושלמי שם דגש על שכחת תלמודו של האיש. אם ככה, אומר הרב ז'ולטי, כי כל זמן שהוא לא משכח תלמודו, עדיין תקוות התשובה יש לו, כי עדיין יש לו גרסא דינקותא. אומרים חז"ל בפתיחה לאיכה, המאור שבתורה מחזירו למוטב. אם יש לו עדיין תורה, יש עם מה להחזיר אותו. אבל אם הוא הגיע למצב של משכח תלמודו, אדם כזה אין לו תקוות התשובה. מביא הרב ז'ולטי את הפסוק בנביא, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. מתי זה יקרה? לזה יש שני בנביא. הפסוק שקודם לזה אומר, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. אם אתה תשמור את תורת משה עבדי, אז יש מצב של והשיב לבבות על בנים. ממילא, אומר הרב ז'ולטי, אם הוא ישכח את התורה, אין תקוות תשובה. ברגע שיש לו תורה, אם יש זכרות תורת משה עבדי, אז יש מצב של והשיב לבבות על בנים. כדברים האלה ממש כתוב בספר דברי אגדה של מרן הגרי של ישיב שליטה. הוא מביא את דברי הגמרא במסכת ברכות בדף ה', אומרת הגמרא, אם רואה אדם שייסורים באים עליו, יפשפש במעשיו, פשפש בלא מצא יתלה בביטול תורה. רואים כאן, אומר הרב אלישיב, שאדם רוצה לחפש את מקור החטאים שלו, יתלה את זה בביטול תורה. אם יש לו תורה והוא לומד תורה, הוא יודע איפה לחפש, אבל אם אין לו את זה, הוא גם לא ידע איפה לחפש. כותב הרב אלישיב בספר שלו, תבין על פי זה למה בברכת השיבנו, שאנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו בתשובה, איך נפתחת הברכה? השיבנו אבינו לתורתך. ההתחלה, קודם כל תחזיר אותנו לתורה. אם הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו לתורה, ממילא כבר תהיה התשובה שלמה. בספר דעת שרגא של הגאון רבי שרגא גרוסברג, הוא אומר ביאור נוסף נפלא לעניין הזה, מדוע ממיתים בן צורר ומורה על שם סופו. הוא אומר ביאור, הגמרא אומרת שהמעצים עיניו של גוסס חייב מיתה. גוסס שוכב, הכל עובד אצלו חלש, הרופאים אומרים שהוא נמצא בתהליך של גסיסה, הוא חי אבל הוא בתהליך של גסיסה, יכול שיקח יומיים, שלושה, שבוע, אבל זה התהליך של סופו יביא מוות. המעצים עיניו של גוסס חייב מיתה. לעומת זה אומרת הגמרא, מי שהרג טריפה, אדם שהרג, אדם שהגדר שלו טריפה, הוא נפל מראש הגג ונתרסקו איבריו הפנימיים, ויודעים שמישהו טריפה לא יחיה יותר מי"ב חודש, אדם שהורג טריפה הוא הרג גברא קטילא, הוא הרג אדם הרוג. כך כתוב בגמרא. מה ההבדל בין גוסס לבין גברא קטילא לבין טריפה? מי שמעציב עיניו של גוסס, הרופאים אומרים, תשמע, מצבו הוא לא יכול להאריך ימים יותר משבועיים, ולאט לאט הנר הולך להיכבות. מי שמעציב עיניו של גוסס חייב מיתה. לעומת זה טריפה שכרגע מסתובב בחוץ, אתה רואה אותו, הוא הולך ברחוב, אומרים לך חז"ל, הוא אדם הרוג. איך יכול להיות שהגוסס, מי שהורג אותו, חייב מיתה?
ומי שהרג טריפה פטור ממיתה, כי הוא גם רק הטיל הקטל, הרג אדם הרוג. לא ניכנס לחילוקים שישנם בין גוסס לבין טריפה, למרות שאחד אתמול בשיעור ברמת גן ניסה להסביר לי את זה. הוא מוסכניק במקצוע, הוא הסביר לי את זה בטכניקה של מכונאות. הוא אמר, אם אתה רואה רכב, הוא אומר, לא סוחב בעלייה לירושלים, לא סוחב בעלייה. הוא אומר, יכול להיות שבסך הכל הטורים שלו נמוכים, קצת יגבירו לו את הטורים, ינקו לו את הקרבורטור, הוא אומר, אתה תראה, הוא יעיץ. אבל אומר, יכול להיות ג'יפ של מרצדס נוסע ב-100 בעליות לירושלים, אבל הוא כבר יגיד לך, בעוד 4 קילומטר הרכב הזה עולה באש. למה? הפשוט מאוד, הוא אומר, הכבל של המים מהרדיאטור למנוע מנותק, עוד רגע האוטו יתחמם והכל יעלה באש. הוא אומר, זה נוסע על 100 וזה בקושי עולה. הוא אומר, אתה רואה את ההבדל, זה בקושי עולה, ניקוי קרבורטור יחזור לחיים, זה ימשיך לנסוע, אבל עם כבל מנותק, הוא אומר, האוטו יעלה באש. כך הוא ניסה להסביר לי את ההבדל בין טרייפה לבין גויסס, זה בעיה בקרבורטור וזה בעיה בצנרת. טוב, בסדר, קיבלתי את הרעיון שלו. מה שאומר הרב שרגא ברוסטבר בספרו דעת שרגא, הוא אומר יסוד נפלא, בן צורר ומורה נהרג על שם סופו, כי חז"ל אמרו לנו שאדם שמתנהג כך בגיל 13 הוא גברי קטילה, יש לו דין של טריפה. נכון שכרגע הוא מסתובב בחוץ, נכון שכרגע הוא עדיין לא עבר עבירות שמחייבות מיתה, אמרו לנו חז"ל, אדם כזה יש לו דין של טריפה, אדם כזה בסוף ימות, זה ייקח 12 חודשים, אבל בסוף הוא ידו לידי טריפה. לכן אמרו חז"ל, בן צורר ומורה סופו מיתה, כי הוא כבר גברא קטילה, למרות שכרגע הוא לא עשה כלום. כמו שאדם שהוא טריפה מסתובב עדיין בחוץ, תגידו, עדיין לא מת, למה אם אתה הורג אותו אתה פטור? כי הוא גברא קטילה. אותו דבר בן צורר ומורה, רעיון נפלא. אנחנו בעזר השם היום רוצים לעמוד על רעיון שעומד עליו כאן רבנו עובדיה ספורנו. הרעיון שלו, הוא הולך בכמה וכמה מקומות בתורה באותו קו. נזכיר קודם כל מה הוא אומר כאן בפרשה שלנו, וממנו נעתיק את עבודת השם שלנו בימים האלה, ימי ההכנה לימים הנוראים. כותב רבנו עובדיה ספורנו שהסיבה שהורגים בן צורר ומורה, כי מריו מסיר תקווה שישוב מסוררתו. בן צורר ומורה מת כי אין לו תקווה יותר שיחזור בחזרה מההנהגה שלו. אלה דבריו הקצרים מאוד של רבנו עובדיה ספורנו, אבל אנחנו ננסה בעזרת השם קצת להעמיק בהם, כי הוא אומר את זה בכמה וכמה מקומות. כדי להבין למה הכוונה, נזכיר את דבריו בחטא העגל. חטא העגל הוא החטא החמור שחז"ל אומרים במדרש במשלי, שיש שני שורשי חטאים. שורש חטא העגל הוא השורש שבעבירות שבין אדם למקום, ושורש חטא מכירת יוסף הוא שורש כל חטאי בין אדם לחברו. ולכן ביום הכיפורים אנחנו מזכירים בתפילה, כי אתה סלחן לישראל ומחולן לשבטי ישורון. אומר המשך חוכמה בפרשת החרמות, כי אתה סלחן לישראל זה חטא העגל, ומחולן לשבטי ישורון זה חטא מכירת יוסף, כי אלה שני שורשי החטאים, מהם צמחו אלה השורשים, ומהם צמחו שני האילנות של חטאי בן אדם למקום ובן אדם לחברו. חטא העגל, שומע משה כבר מפי הקדוש ברוך הוא שעם ישראל חוטא בעגל. הוא אומר לה הקדוש ברוך הוא למשה, לך רד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים, סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה. הוא עוד שומע את זה בשמיים. משה יורד עם הלוחות, ומשה רואה את העגל ואת המחולות. ויחר אף משה וישלך מידיו את הלוחות וישבר אותם תחת ההר. שברון הלוחות, בשעה שמשה שבר את הלוחות, איבד עם ישראל כמה וכמה דברים מאוד יסודיים בבניינם הרוחני. חז"ל אומרים ששבירת הלוחות מנעה מעם ישראל את זכירת התורה. אילו הלוחות הראשונות היו קיימות, אומרים חז"ל, ישראל היו לומדים ולא משכחים. אילו הלוחות היו קיימים, לא היה אף אומה ולשון לא הייתה להם אחיזה בעם ישראל. כך אומרים חז"ל, אלמלא נשתברו הלוחות, אין אומה ולשון שולטת בישראל.
שנאמר חרות על הלוחות. אומרים חז"ל, אם עם ישראל לא היה חוטא בעגל, לא היה מצב כזה, היינו חוזרים למצב שלפני חטא אדם הראשון, ועם ישראל היה, לא היה בו אוחז בו המוות, לא היה שליטה למלאך המוות. אני אמרתי, אלוהים אתם ובני עליון כולכם, נאמר על עם ישראל אחר מעמד הר סיני. הולך משה רבינו ושובר את הלוחות. שברון הלוחות גרם לשכחת התורה, לומדים ומשכחים, לומדים ומשכחים, גרם לשליטה של מלאך המוות וגרם לשליטה של אומות העולם. שואל הרב דסלר בחלק א' בספרו מכתב מאליהו עמוד 63, ככה שואל רב איזיק שר בלקט שיחות מוסר חלק א' עמוד ר' חפטט, שניהם שואלים את אותה שאלה: מדוע מהר משה רבינו לשבור את הלוחות? משה רבינו היה לא היה צריך לשבור את הלוחות, היה לו לקחת את הלוחות, להכניס אותם אצלו באוהל. למה לשבור את הלוחות? כך שואלים שניהם. הגמרא אומרת ששלושה דברים עשה משה רבינו מדעתו והסכימה השכינה עמו. גמרא במסכת שבת דף פ"ז: הוסיף יום אחד מדעתו לקבלת התורה, פירש מן האישה, והדבר השלישי שהוא עשה, שבר את הלוחות והסכימה דעתו של הקדוש ברוך הוא לדעתו של משה. שואלת הגמרא: מה ידריש? מה פתאום משה שבר את הלוחות? אמר משה: ומה פסח שהוא אחד מתרי"ג מצוות אמרה תורה, כל בן נכר לא יאכל בו? התורה כולה כאן, וישראל מומרים על אחת כמה וכמה. התורה כולה כאן, בלוחות כותב אבן עזרא, היו כל התרי"ג מצוות, כי בתוך עשרת הדיברות כלולים כל התרי"ג. ועם ישראל מומר לעבודה זרה, ודאי שאין מה לתת להם את הלוחות. הלך משה ושבר אותם. ומיני שהסכימה השכינה עמו, שנאמר אשר שיברת יישר כוח ששיברת. שואל תוספות במקום במסכת שבת: מכל מקום לא היה לו למנוע מליתן להם התורה לישראל. משה רבינו לא היה צריך לעשות את זה, כי הקל וחומר, אומר תוספות, הוא לא קל וחומר גמור. משה לא היה צריך לשבור את הלוחות, משה התפקיד שלו היה להחזיר אותם בתשובה. שואל תוספות: ולמה הוא שבר אותם? כדי להבין מה מונח כאן, אנחנו צריכים להתבונן בפסוקים שמופיעים בפרשת כי תישא ופסוקים שמופיעים בפרשת עקב, ובשני המקורות הללו יש לנו מענה למעשיו של משה רבינו. רבנו ירוחם ממיר בספרו דעת תורה בפרשת עקב כותב רבנו ירוחם ממיר שאילו היה רק חטא העגל, חטא העגל היה נמחה לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא היה מוחה לעם ישראל על חטא העגל אילו אז היה רק החטא הזה. אבל היות ונוסף לחטא הזה דבר נוסף, בגלל הדבר הנוסף שנוסף עליו, בגלל זה לא נמחה על חטא העגל. למה הוא מתכוון? בספר שמות פרשת כי תישא פרק ל"ב פסוק ט: ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא, ואתה הניחה לי ואיחר אפי בהם ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. הדבר שהקדוש ברוך הוא שם דגש בחטא העגל, העם הזה הוא כשעורף. הקדוש ברוך הוא לא אומר לו: ראיתי את העם הזה, עשו את העגל, הרף ממני ואשמידם. ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא. הדגש של הקדוש ברוך הוא על קשיות עורף. אותו פסוק חוזר על עצמו שוב בפרשת עקב בפרק ט' פסוק י"ג: ויאמר השם אלי לאמור, ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא, הרף ממני ואשמידם ואמחה את שמם מתחת השמיים ואעשה אותך לגוי עצום ורב ממנו. שוב הדגש מושם על העניין של קשי העורף. כותב הספורנו בפרשת כי תישא: והנה עם כשעורף הוא ויד ברזל עורפם ולא יפנו לשמוע דברי שום מורה צדק, באופן שאין תקווה שישובו בתשובה. אין תקווה שישובו בתשובה, זה עם כשעורף. הוא חוזר על כך בשוב בפרשת עקב בפסוק: ובחורב הקצבתם, ויעיד על רוע מידת קשי העורף, כי אמנם כשהקצבתם את השם בחורב לא היה אומר להשמידכם,
אלא בשביל שאתם עם כשעורף, כי אומרו יתברך, ראיתי את העם הזה והנה עם כשעורף הוא, הרף ממני ואשמידם. וזה אומנם קושי העורף מסיר את תקוות התשובה. כותב כאן רבן עובדיה ספורנו שכשהעורף אין לו יכולת לחזור בתשובה, ואם אין לו יכולת לחזור בתשובה, הפתרון היחיד לאדם כזה זה הרף ממני ואשמידם. אלה דבריו של רבן עובדיה ספורנו. וכך כותב רבן ירוחם ממיר בפרשת עקב, נקרא שתי שורות: כי לא היה מקפיד הקדוש ברוך הוא כל כך על האבון של העגל אם לא היה בהם קשיות עורף. פירוש, כיוון שלא היו רואים לתשובה, וקושי העורף גרם שישאר חומר האבון בתוקפו לחלותם כרגע חס וחלילה. דברי רבן ירוחם ממיר. רבן ירוחם ממיר מביא את הסמק. הסמק בספר המצוות בסימן ת' כותב שנצטווינו למול את עורלת הלב, שנאמר ומלתם את עורלת לבבכם. פירוש, לאהוב את התוכחות ולאהוב את מי שיוכיחנו. ובמצווה זו, כותב הסמק, ישנו לב בתורה שנאמר ועורפכם לא תקשו עוד. ממילא כשאנחנו אומרים על חטא שחטאנו לפניך בקשיות עורף, זה על הלב שהסמק מדבר עליו, שאדם שמקשה עורפו ולא שומע לכל מוכיחים, זהו הלב של קשיות העורף. בתפילת הנעילה אנחנו כבר לא אומרים על חטא. בתפילת הנעילה ישנה תפילה מיוחדת של אתה הבדלת אנוש מראש, ואתה קיראו לעמוד לפניך, כי מי יאמר לך מה תפעל ומי יצדק מה ייתן לך. בקטע האחרון של הפיוט הזה מופיע כך: ואתה אלוקה סליחות, חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד ואמת, ומרבה להיטיב, ורוצה אתה בתשובת רשעים, ואין אתה חפץ במיתתם, שנאמר אמור עליהם חי אני נאום השם אלוקים, אם אכפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. אותו דבר אומרים בני עדות אשכנז, אומרים לאחר תפילת ונתנה תוקף, ועד יום מותו תחכה לו, ואם ישוב מיד תקבלו, אדם יסודו מאפר וסופו לאפר, בנפשו יביא לחמו. הקדוש ברוך הוא לא מעוניין במוות של אנשים, הקדוש ברוך הוא מעוניין שאדם ישוב בתשובה, כמו שאנחנו אומרים בתפילה. אומר הנביא, אמור עליהם חי אני נאום השם אלוקים, אם אכפוץ במות הרשע, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. בגמרא במסכת נידה בדף עין עמוד ב' שואלת הגמרא סתירה בין שני פסוקים. פסוק אחד בספר יחזקאל אומר כי לא אכפוץ במות המת, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להמית מת, והפסוק אחד אומר כי חפץ השם להמיתם, פסוק שנאמר אצל אלי, בני אלי. שואלת הגמרא, אז האם הקדוש ברוך הוא חפץ במות המת או לא חפץ במות המת? אומרת הגמרא, כאן בעושים תשובה, כאן בשאין עושים תשובה. בא רב ישראל סלנטר בספרו אור ישראל מאמר למד ושואל שאלה עצומה על דברי הגמרא. א', הוא שואל, מה פירוש הדבר? כאן בעושים תשובה, כאן בשאין עושים תשובה. אם מדובר שלא אכפוץ במות המת ועושים תשובה, מה היה ההווה אמינא בכלל שהקדוש ברוך הוא חפץ במות המת? אם הוא עשה תשובה, אז למה שיהרוג אותו? מה הגמרא אומרת? מה שהפסוק אומר כי לא אכפוץ במות המת בעושה תשובה, ומה שאומר כי חפץ השם לעמיתם ושאין עושים תשובה, אם הוא עושה תשובה, מה היה ההווה אמינא בכלל שהקדוש ברוך הוא יהיה חפץ במיתתו? שאלה נוספת שהוא שואל, ממתי קוראים לאדם חי בשם מת? כי לא אכפוץ במות החי. מה זה כי לא אכפוץ במות המת? אם הוא מת אז הוא מת. אומר רב ישראל סלנטר תשובה נוראה, שני הפסוקים מדברים על אנשים שעדיין לא עשו תשובה. מה שמדובר כי לא אכפוץ במות המת, כי רשעים בחייהם, אומרת הגמרא, קרויים מתים. מדובר כאן בבני אדם ששניהם לא עשו תשובה,
שניהם נחשבים בשם מתים כי שניהם רשעים. אלא מה? אומרת הגמרא, כאן בעושים תשובה, כאן באין עושים תשובה. אומר רבי ישראל סלנטר דבר נורא, הקדוש ברוך הוא מסתכל על האדם, האם הוא יש לו תקווה תשובה, יש לו תקווה שהוא יחזור בתשובה. אם יש לו תקווה שהוא יחזור בתשובה, הוא נקרא בעושה תשובה, יש לו תקוות התשובה. ועליו נאמר, ועד יום מותו תחכה לו, אם ישוב מיד תקבלו, כי יש לו תקוות התשובה, אומר רבי ישראל. מה שהגמרא אומר, שהפסוק אומר, כי חפץ השם לעמיתם, ועל זה אומרת הגמרא, בשאין עושים תשובה, מדובר באדם שאין לו תקוות התשובה. יודע הקדוש ברוך הוא שהאדם הזה לא ישוב בתשובה. איך הקדוש ברוך הוא יודע מי ישוב בתשובה מי לא? זאת לא שאלה על הקדוש ברוך הוא. מה הסימן שאנחנו יכולים לדעת מי הוא השב בתשובה מי לא? רבנו עובדיה ספורנו כותב לנו מי הוא השב בתשובה. אומר הקדוש ברוך הוא בחטא העגל למשה רבנו, הרף ממני ואשמידם. למה? אומר רבנו עובדיה ספורנו, כי הם קשי עורף. אם הם קשי עורף, שרה מהם תקוות התשובה. מי שהוא קשי עורף, אין לו יותר תקווה לחזור בתשובה. איבד האדם את תקוות התשובה. כותב רב ישראל סלנטר דבר נורא, ואולי קצת נוסיף על דבריו. לפני שאנחנו ניגשים לומר את הסדר שאשמנו בגדנו, סדר שמסודר על פי סדר האלפה בטא, אנחנו פותחים ואומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, ריבונו של עולם, אנחנו מבקשים לומר הצרה לפני שאנחנו מבקשים סליחה, שאין אנו עזי פנים וקשי עורף לומר לפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, צדיקים אנחנו ולא חטאנו. כי אם אנחנו קשי עורף, אין תקוות תשובה. אין לך מה לבקש סליחה אם יש לך את היסוד של קשי העורף. קשי העורף איבד את תקוות התשובה, כך כותב רבי ישראל סלנטר. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אם הם עם קשי עורף, אין יותר מה לדבר איתם. אז הרף ממני ואשמידם, כי רק להשמיד אותם, זה התקנה שלהם. אין להם תקנה אחרת, אלא בהשמדה. כך מגלה הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, לאחר חטא העגל. על חטא העגל בלבד, הקדוש ברוך הוא לא היה מעניש את עם ישראל בהשמדה. על חטא העגל בלבד, הקדוש ברוך הוא היה מוחל. על מה הייתה התביעה, אומר רבי ירוחם ממיר. על מה הייתה התביעה, אומר רבי עובדיה ספורנו. על קשי העורף. שרה מהם תקוות התשובה. אם שרה מהם תקוות התשובה, אם ככה אין יותר מה לעשות איתם. כותב הרב דסלר מכתב מאליהו חלק א' עמוד 63. אומר המכתב מאליהו, לכן הקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם כדי להשיב אותו בתשובה. אבל כשהקדוש ברוך הוא רואה שאין יותר טעם להביא עליו איסורים, כי הוא לא מרומד מזה ולא חוזר בתשובה, אומר הקדוש ברוך הוא, אם ככה צריך לקחת אותו מפה. כל מה שאני מחכה, ועד יום מותו תחכה לו אם ישוב, שהקדוש ברוך הוא אומר, הרף ממני ואשמידם, בגלל שאין להם תקנה באיסורים. שיעורף גם איסורים לא יביאו אותו לסטות מן הדרך. תכף אנחנו נראה עד כמה הדברים נוראים. כותב הרב דסלר יסוד נפלא. אומר הרב דסלר, משה רבינו חידש חידוש בכך שלקח משה רבינו את הלוחות ושבר את הלוחות להניהם. עם ישראל נוצר סדק בקשות העורף שלו. משה רבינו חידש חידוש עצום. הזעזוע שנגרם לעם ישראל כתוצאה משבירת הלוחות, שהם איבדו את המעלה הזאת שלומדים תורה ואינם משכחים, שאיבדו את המעלה הזאת של חירות מאומות העולם, מהזעזוע, כותב הרב דסלר, עם ישראל שיבר את מעלת קשות העורף שהייתה בהם. ולכן לאחר שהם עשו את זה, לאחר שמשה רבינו שבר את הלוחות, אמר לו הקדוש ברוך הוא, ישר כוח ששיברת. זה הישר כוח שהצליח משה רבינו לשבר, הצליח משה רבינו לשבור את קשות העורף שהייתה בהם. לאחר ההקדמה הזאת נביא כמה וכמה דוגמאות לקשי העורף. כשנראה שבני האדם לא ממהרים לחזור בתשובה,
עם כל הקשיים וכל מה שהם עוברים במהלך החיים. ישנו פסוק שמופיע בספר יהושע, דיברנו עליו בפרשת שלח בהרחבה. יהושע כובש את יריחו, הוא כובש את יריחו, הוא מקדיש אותה, מפריש אותה חלה לקדוש ברוך הוא. אומר יהושע, והייתה העיר חרם להשם, וישבע יהושע בעת ההיא לאמור, ארור האיש לפני השם אשר יקום ובנה את העיר הזאת את יריחו, בבחורו ייסדנה ובצעירו יציב דלתיה. מקלל יהושע את מי שיבנה את יריחו העיר או עיר אחרת ויקרא לה על שם העיר יריחו. מי שיעשה את זה בהנחת אבן הפינה ימות לו הבן הבכור, בחנוכת הבית ימות לו הבן הצעיר. כך מקלל יהושע אדם אחד ששמו חיאל. חידוש גדול התחדש לי, כותב עליו הירושלמי, אמר עליו הקדוש ברוך הוא גברא רבה הוא. הקדוש ברוך הוא מעיד לאליהו, חיאל גברא רבה. חיאל מחליט ללכת ולבנות את העיר יריחו, לא את חורבות יריחו, עיר חדשה, ולקרוא לה יריחו. הוא קובר את הילד הראשון שלו, אבירם. הוא עושה חנוכת הנחת אבן פינה, הבן הראשון שלו מת. אבירם בכורו מת, ממשיך לבנות, עוד בן מת. הוא מסיים את העיר, הוא קובר את הילד הכי קטן שלו. ובסגיב צעירו הציב דלתיה, כי דבר השם אשר דיבר ביד יהושע בן נון. חיאל יש לו שורה שלמה בבית העלמין, כל הילדים שלו קבורים. הוא ממשיך לבנות, ממשיך לבנות. הקדוש ברוך הוא לא פוגע בחיאל, עדיין לא איבד את תקוות התשובה. מתי הקדוש ברוך הוא פוגע בחיאל? לאחר שחיאל יושב שבעה על הילד האחרון שלו, סגיב צעירו. הוא יושב שבעה, מגיע לניחום אבלים אחאב מלך ישראל. נגלה הקדוש ברוך הוא לאליהו הנובי, ואומר לו, אליהו, לך מהר לבית של חיאל, בא אחאב לנחם אותו, לך תשב שמה. מגיע אליהו הנביא, מתיישב לנחם את חיאל בית העלי, כתוב הירושלמי, אומר לו הקדוש ברוך הוא לאליהו, לך תנחם את חיאל כי גברי רבה הוא. הוא הולך לנחם את חיאל, שואל אותו אחאב, תגיד, יכול להיות שכל הילדים שחיאל מתו בגלל שהוא בנה את יריחו? אומר לו, כן. הוא שואל אותו אחאב, תגיד, ייתכן דבר כזה? הקללה של התלמיד מתקיימת והקללה של הרב לא מתקיימת? שואל אותו אליהו, למה אתה מתכוון? אומר לו, מוישה רבינו אמר בפרשת בו יום שמויה, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, מה תהיה התוצאה? וחרה אף השם בכם ועצר את השמיים ולא יהיה מטר. ואני, אומר לו אחאב, אני הקמתי על כל גבעה בארץ ישראל עבודה זרה, אין תלם בארץ ישראל שלא שמתי עבודה זרה, ואי אפשר ללכת לעבוד אותה כי כל הדרך מלא שלוליות. אז אם הכללה של הרב לא מתקיימת, איך מתקיימת הכללה של התלמיד? אמר לו אליהו לאחאב, הקדוש ברוך הוא מרחם עליכם, אתה יש לך טענה למה הכללה של משה לא מתקיימת? אתה תראה מעכשיו לא ירד גשם כי אם על פי דברים. עצירת גשמים, 3 שנים של עצירת גשמים, כתוב בנביא, כתוב במדרש שזה לא היה 3 שנים מלאות, 3 של שנה אחת, של 3 חודשים בסוף השנה, 12 חודשים באמצע השנה, ועוד 3 חודשים בתחילת השנה השלישית, סך הכל 18 חודשים, שנה ומחצה. אין גשם. מצווה הקדוש ברוך הוא את אליהו להיגלות לאחאב. אליהו נגלה אל אחאב, אומר לו, בוא נעשה את הניסיון בהר הכרמל. אתה תיקח את נביאי הבעל והאשרה שלך, תקריבו לאלוהי הבעל שלכם, אני אקח מזבח ויקריב להקדוש ברוך הוא, בוא נראה מי מצליח להוריד אש מן השמיים. מביאים 2 פרים שנולדו מאימא אחת. הוא אומר לנביאי הבעל והאשרה, אתם תקריבו ראשונים, בבקשה. מקריבים הם ראשונים, אבל הם ידעו שהם לא יכולים להוריד אש מן השמיים, אין שום סיכוי שיורידו אש. מה הם עושים? הם מכינים את עצמם, הם מכניסים בן אדם מתחת למזבח, באותו רגע שהם יצעקו אלוהי הבעל ענינו, הוא ישפוך את הבנזין של האש הזה, ישים שם את הבנזין, ומיד תעלה מדורה.
מי הבן אדם שהתנדב להיכנס מתחת למזבח? אומרים חז"ל במדרש ביאלקו שימויני, חיאל בית האלי, הוא קובר את כל הילדים שלו, יש לו שורה שלמה בית עלמין ירקון, משפחת בית האלי. די, תפסיק! ראית שהכללה של יהושע מתקיימת במלואה? עם מי אתה מתחיל? עם אליהו הנביא? עם הקדוש ברוך הוא? וחיאל נכנס מתחת למזבח, ממתין לרגע שהם יתחילו לצעוק לאלוהי הבעל. הם צועקים, אבל חיאל כבר לא היה חי. עד יום מותו תחכה לו. הוא מחכה רק מישהו לא כשעורף. אדם שלא לומד כשהוא קובר את כל הילדים, שרה ממנו תקוות התשובה, כותב הספורנו. אדם כזה נכנס מתחת למזבח, עוד להקריב אש לעבודה זרה, מקיש אותו נחש והורג אותו. זה חיאל בית האלי. הקדוש ברוך הוא מחכה עד בן אדם שאין לו קשיות עורף. בן אדם עם קשיות עורף איבד את תקוות התשובה. ישנם בנביא עוד כמה סיפורים. נביא עוד דוגמה אחת, מופיע בגמרא מסכת סנהדרין דף ס"ג, על הפסוק ונתתי פגריכם על פגרי גילוליכם. עם ישראל נחרב הבית, עם ישראל רעב, אין מה לאכול בירושלים. אליהו מחזר על תפוחי ראש שבירושלים. אליהו מסתובב בירושלים, רואה אנשים תפוחי רעב, שמנים מאוויר. הוא רואה אותם במצב הזה, הוא מוצא תינוק אחד, ילד, תפוח, שמן מאוויר ומוטל באשפה, מחפש אוכל. אמר לו, מאיזה משפחה אתה? אמר לו, משפחה פלונית. שואל אותו אליהו, נשאר ממכם מישהו? אמר לו, אף אחד חוץ ממני. אני השריד היחיד למשפחה, אין זכר למשפחה שלי. אומר לו אליהו, אם אני מלמדך דבר שאתה חי בו, אתה למד. אתן לך פסוק, תגיד את הפסוק הזה, אתה עובר את הרעב שיש בירושלים. אומר אליהו לילד, אני אומר לך פסוק אחד, ובזכות הפסוק הזה אתה עובר את כל השעה הקשה. אמר לו אמור. אומר לו אליהו, תגיד בכל יום, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אומר לו הילד אליהו, הס, תשתוק, הוא אומר לו, אל תזכיר שם שמיים, אל תזכיר בפניי שם שמיים, שלא לימדו אבי ואמו, אומרת הגמרא. הוציא יראתו מחיקו, הוציא את העבודה זרה מהכיס שלו, חיבקה ונשקע עד שנבקעה קריסו, נפלה יראתו לארץ ונפל הוא עליה. לקיים מה שנאמר, ונתתי פגריכם על פגרי גילוליכם. ילד תפוח רעב, אין לו מה לאכול. אומרים לו, אתה יכול להיוושע, תגיד שמע ישראל. לא! כי לא לימדו אותו ההורים שלו, עם קשה עורף. הס מלהזכיר שם שמיים. אין לנו מושג בדמותו של ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט אומר את הגמור במסכת סנהדרין ק"ב, כל חכמי ישראל לפניו כעשבי השדה, כולם לפניו כמו עשבים. אומר הנביא במלאכים, ויהי בעת ההיא וירובעם יצא מירושלים וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתכסה בשלמה חדשה. שואלים חז"ל, מה זה שלמה חדשה? מה שלמה חדשה אין בדופי? אף תורתו של ירובעם בן נבט אין בדופי. דבר אחר, שלמה חדשה שחידשו דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. ירובעם בן נבט ואחיה השילוני הנביא חידשו בתורה דברים שאוזן לא שמע מעולם. מלכות ישראל החלקה לשתיים, רחבעם בן שלמה מלך בירושלים, שני שבטים הלכו איתו, יהודה ובנימין. 10 שבטים הלכו עם ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט חושש שאם יעלו ישראל לרגל בחג הסוכות, הם יראו את רחבעם בן שלמה יושב בעזרה, כי ההלכה היא שאין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד בלבד, והוא נצר לבית דוד. הוא יעלה לירושלים, הוא לא יכול לשבת בעזרה. כל ישראל עולים לירושלים, רואים את רחבעם יושב. בשום פנים ואופן, הוא יושב ואני עומד, אין דבר כזה. חסם את המעבר לירושלים. אין מעבר לירושלים, לא עולים לרגל. הירושלמי אומר בגלל סיבה אחרת, כי זה היה שנה לאחר שנת השמיטה, והיה מצוות הקהל, כך אומר הירושלמי, היה מצוות הקהל,
ומי שקורא בתורה זה המלך, הוא ידע שמי שיקרא בתורה זה רחבעם בן שלמה, אז הוא לא רצה שרחבעם יקרא והוא יעמוד מן הצד, לא עולים לירושלים, סגר את הדרכים, מעמיד להם שני עגלים, אחד בדן ואחד בבית אל, ואומר זהו, אלה אלוהיך ישראל, שני עגלים. טוב, צריך להבין בדיוק מה זה היה הגלים האלה, זה הגלים מאוד מיוחדים, השאלה אם זה כן אבוי דזורי, לא אבוי דזורי, לא ניכנס לדיונים ההלכתיים מסביב לעניין. שולח הקדוש ברוך הוא את עידו הנביא, עידו בא אל ירובעם בן נבט להזהיר אותו על המעשים שהוא עושה, והנה איש בא מיהודה בדבר השם אל בית אל, וירובעם עומד על המזבח להקטיר. ירובעם עומד על המזבח להקטיר לעגלים שלו, אומר לו הנביא, הוא מזהיר אותו, ונתן ביום ההוא מופת למור, זה המופת אשר דיבר השם, הנה המזבח נקרא ונשפך הדשן אשר עליו. ויהי כי שמוע המלך ירובעם את דברי איש האלוקים אשר קרא למזבח בבית אל, וישלח ירובעם את ידו מעל המזבח למור, תפסוהו. ירובעם שולח את היד שלו לתפוס את עידו הנביא. אומר הנביא, ותיבש ידו אשר שלח עליו ולא יכול להשיבה. ככה, זאת התנוחה, לא יכול להזיז, לא ימינה, לא שמאלה. אומרים חז"ל במדרש, בפרשת תולדויס, חס הקדוש ברוך הוא על כבודו של הנביא יותר מכבודו של הקדוש ברוך הוא. כשהוא מקטיר לאבוי דזורי, לא התייבשה לו היד. איפה התייבשה לו היד? כשהוא ניגש לתפוס את הנביא, אתה פוגע הוא בנביאי, אל תראו, אל תיגעו במשיחי, בגדולי הדור אתה נגע, שם תתייבש לך היד. מתייבשת לו היד, הוא לא יכול לעבוד יותר, סטרוק, גמרנו, משותק. מה הוא עושה עם היד ככה? אין לו מה לעשות עם זה. הוא מבקש מעידו הנביא בבקשה, ויאמר אליו, הוא מבקש ממנו בקשה, ויען המלך אל איש האלוקים, חל נא את בני השם אלוקיך, בבקשה תתפלל לאלוקים שלך ותתפלל בעדי ותשוב ידי אליי. מבקש ממנו ירובעם בן נבט, תעשה טובה, תתפלל לקדוש ברוך הוא, אני יודע שקיבלתי עונש, תתפלל לקדוש ברוך הוא שתשוב אליי ידי כבראשונה. ויחל איש האלוקים את בני השם, ותשב יד המלך אליו ותהי כבראשונה. עידו מתפלל, במקום להשאיר אותו ככה מיובש, הוא מתפלל וידו חוזרת כבראשונה. אומר המדרש, תנחומא פרשת כי תישא, מהי כבראשונה? רבי יהודה בר סימון בשם רב יהושע בן לוי פתח בפסוק בספר משלי, אם תכתוש את האוויל במכתש בתוך הריפות באלי, לא תסור מעליו איוולתו. אחד כשהוא קשה עורף, אם תכתוש אותו במכתש, מה שתביא לו לא יעזור, הוא יישאר באיוולת שלו. כך הם פתחו לבאר את מה שנעשה פה. מה זה ותשב ידו כבראשונה? מה בראשונה עומד ומקטיר לעבודה זרה, אבל בשנייה עומד ומקטיר לעבודה זרה? השתחררה היד, תודה לקדוש ברוך הוא, תגיד סליחה, הקרבתי לעבוד אזורי. משתחרר את היד, ממשיכים לעבוד לעבוד אזורי. חל נא את פני השם אלוקיך, כי עם כשעורף, אם תכתוש את האוויל במכתש, מה שתעשה לקשי העורף לא יעזור. עוד אירוע בנביא, נשלם כמה, עוד אחד. בספר ירמיהו פרק כ"ח מסופר על נביא שקר בשם חנניה בן עזור. חנניה בן עזור מתנבא על עם ישראל, מרבותיי, ירמיהו מפחיד אתכם, אומר לכם נבואות של זעם, רבותיי, לא לדאוג, עוד שנתיים אתם חוזרים בחזרה מהגלות של יחוניה, כל כלי המקדש יחזרו לירושלים, סתם ירמיהו מפחיד אתכם. אומר לו ירמיהו לחנניה בן עזור, תיזהר, אתה נביא שמבשר טוב, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו מנבואה טובה. אם אתה נביא אמת ובעוד שנתיים תיגמר הגלות, אין חזרה מזה. יצטרך להחזיר את גלות יחוניה עם כלי המקדש. אני מתנבא לרעה, אם עושים תשובה הנבואה לרעה משתנה, נבואה לטובה לא משתנה. כעבור הזמן שום דבר לא קורה. אומר ירמיהו לחנניה, ויאמר ירמיה הנביא אל חנניה, שמע נא חנניה,
לא שלחך השם, ואתה הבטחת את העם הזה על שקר. לכן כה אמר השם, הנני משלחך מעל פני האדמה, השנה אתה מת, כי שרה דיברת אל השם. השנה אתה תמות, תאריך אחרון חפתת באלול, זהו, השנה אתה מסתלק. אומר הנביא, וימת חנניה בשנה ההיא בחודש השביעי. אם זה בשנה ההיא, מתי נגמרת השנה? בחודש השישי. אם כתוב בשנה ההיא בחודש השביעי, הוא מת בתשרי. שואל הירושלמי, אם בשנה ההיא זה אלול, אם בחודש השביעי זה תשרי, תשרי זה שנה חדשה. אומר הירושלמי, הוא מת בשנה ההיא, בחפתת באלול הוא מת. הוא קורא לילדים שלו לפני שהוא מת, הוא אומר לילדים, תשמעו, הנביא אמר שאני מת השנה, ככה זה יהיה, אבל יש לי בקשה, לכו תקנו גלונים של קרח, אותי תחזיקו בבית עד ג' תשרי. אתם עולים לתורה בראש השנה, תעשו משברך לחולה, לא תפילת השכבה. תמשיכו לשחק כאילו אני חי. למה? תגידו שהלכתי לעולמי בג' תשרי, ואז מה תוכלו לומר? שירמיה הנביא שיקר, הוא אמר בשנה ההיא והוא מת בשנה הבאה, אז ירמיה הוא השקרן. אתה קורא את הפסוק הזה ואומר, ריבונה דכול אלמה, אתה יודע שאתה מת, זה מה שמעניין אותך, מה יגידו על ירמיהו הנביא? תעמוד עכשיו שבוע, תכנס את כולם, תגיד, רבותיי, הייתי נביא שקר, אני חוזר בי. מה אתה ממשיך את המשחק? אתה מת אחרי שיחזיקו אותך יומיים במקרר כדי שיגידו שירמיהו שקרן. כמה זמן אפשר להחזיק בלוף כזה? אבל זה מה שמעניין את קשי העורף. כשהעורף מעניין אותו, גם במצב שתכתוש אותו במכתש, הוא לא יסור מסורתו. אני רוצה לספר סיפור, למרות שבדרך כלל אני לא מספר סיפורים, אבל לעתים נדירות כשאני שומע איזה סיפור מעניין שאני יודע שמי סיפר אותו הוא אדם שמספר בלי לנפח, אני יכול לספר, כי דרכם של סיפורים, הסיפור דומה לבלון, כל אחד שעובר מנפח עוד קצת, אז כשאתה מקבל אותו אתה לא יודע כמה ניפחו אותו מעבר רגע שהוא התחיל. הייתי בשבוע שעבר באיזשהו מקום, אז יהודי אחד דיבר למען מוסד מסוים, הוא דיבר בשפה שבני המקום לא מבינים, אז היה אחרי זה הלך הרב מתורגמה לתרגם את מה שהוא אמר. טוב, אז הוא דיבר אותו בן אדם וסיפר שהוא עשה ככה וככה, והוא קיבל שנתיים מאסר. זה שהלך הרב אומר, הוא עשה ככה וככה ו-20 שנה הוא היה בכלא. אין 3 דקות, עוד 18 שנה חלפו. 2 דקות. בקיצור, סיפורים, דרכם של סיפורים, אם זה לא חז"ל, סיפור צריך לשמוע מהמקור הראשון שלו, כי אחרי כמה בני אדם זה מתחיל עם מוצץ, זה נגמר עם בלון הליום. לכן צריך לדעת מה המקור, אבל היות ושמעתי זה מיהודי מאוד אמין, אז אני יכול לספר את הסיפור. הוא שמע את זה מאדם שנוכח בשעת מעשה. טוב, הוא סיפר סיפור שלפני קצת פחות מ-40 שנה עמדו קבוצה של בחורים חסידי בלז ברחוב נחמני בתל אביב. הם עומדים מדברים, חום נחמני בתל אביב, שם אחד העם נחמני, שם יש קיבוץ גדול של חסידי בלז, שם היה הרבה מבלז, כמה היה התגורר, אז עם אלה יש שם קיבוץ גדול של חסידי בלז עד עצם היום הזה. עמדו שם קבוצה של בחורים, דיברו, לפתע מגיע איזה יהודי על כיסא גלגלים, מישהו מוביל אותו עם עגלה, הוא עוצר לידם, שואל אותם, אתם חסידי בלז? כן, הם אומרים. אני רוצה לספר לכם סיפור על הרבה. הם היו בטוחים שהוא מדבר על רב ארן מבלז. לא על רב ארן, הוא אומר, על האבא שלו, על הרב רבי סוכן מבלז, אני עוד הייתי אצלו. אוזנם נעשתה כאפרכסת. סיפור על הרב, בחורים צעירים, על הרב הקודם, פותחים את אוזנם כאפרכסת, לשמוע מה הוא מספר. ספר לכם, הוא אומר, אני הייתי בחור, הייתי נראה כמוכם. פאות, כיפה, ירדתי מהדרך בתור בחור, מה שאתם רואים אותי עכשיו זה תוצאה ממה שהיה עוד לפני מלחמת העולם. כך הוא מספר להם.
אספר לכם סיפור איך קרה, מה קרה. אני ירדתי מן הדרך, כמובן שבבית עם ההורים היה מלחמה ממש. ההורים הרגישו את הבגידה האיומה שבן יעזב את הדרך שלהם. אבא ניתק איתי מגע, אמא גם לא דיברה איתי, ממש בבית היה אווירת נחיים. יום אחד אבא אומר, אתה יודע מה? אתה רוצה לעזוב, תעזוב. יש לי בקשה אחת אליך, תבוא איתי פעם אחת לרבי מבלז. תבוא איתי לרבי, רבי סוחר מבלז, אחרי זה תלך לאיפה שאתה רוצה. טוב. אמרתי, מה יכול להיות? מה יעשה לי? נלך לרבי מבלז. הולך איתו לרבי מבלז, אומר, שם נכנסו קבוצות קבוצות. נכנס אחד לפניי, הולך על קביים. צועד עד הרבי, ניגש. שואל אותו הרבי, מה איתך? אומר, רבי, אומר, יש לי חולשה ברגליים. לא יכול ללכת. לא יכול, פתאום תקפה אותי חולשה, לא יכול ללכת. שלחתי לרופא הזה, נתן לי אמבטיות, זה נתן לי משחות, שום דבר. אם אני עוזב את הקביים, אני נופל כאן על הרצפה. זה עשית, הכל הוא עשה, הכל הוא ניסה, שום דבר לא הולך. אומר לו הרבי, קח את המקלות ולך איתה עד הקצה של החדר ותשים את המקלות שם בסוף החדר. הוא ככה הולך עם הקביים עד סוף החדר, שם את המקלות, נתמך בקירות ומסתובב לכיוון האדמו"ר. שוב תופס את המקלות, מכניס אותם תחת בית השחי, רוצה להמשיך לצעוד. אומר לו רבי, לא! תשאיר שם את המקלות. אומר, רבי, אני אפול! אצלי לא נופלים. תשאיר שם את המקלות ותתחיל ללכת. אומר, רבי, אני נופל! אומר, אל תפחד, אתה לא נופל. שם את המקלות ומתחיל ללכת לאט לאט, הוא רועד, הוא פוחד, אל תדאג, אומר, לך מהר, אומר, חבל על הזמן, לך מהר. הוא מגיע אל הרבי, אומר, זהו, אתה יכול ללכת. הוא רואה שהרגליים שלו בסדר, רוצה לקחת את המקלות, כנראה להחזיר את זה לגמח. אומר לו הרבי, לא, אומר, זה נשאר אצלי, לך הביצה. נשארים המקלות, הוא עוזר, ברוך השם, הוא בטוח שהוא עומד יציב, הוא עושה כמה צעדים בחוץ לראות אם זה עובד, שחד וחלילה לא יישאר בדרך בלי מקלות ובלי רבי. רואה שהכל עובד, הולך כמה מטרים, ברוך השם, גם צועד, אין רבי וגם אין מקלות, וזה עובד. נספר אותו באדם, נספר אחרי זה אנחנו ניגשנו. שואל הרבי, מה אתם רוצים? אז אבא שלי אומר לרבי, הנה זה, זה הוא. סיפרתי לך על הג'ולי כזה, הנה זה הבחור, זה הבן שלי. זה שעזב את הדרך, הנה זה הוא, זה הוא. הרבי שואל אותו, עזבת הכל, הכל עזבת, יום כיפור, הכל עזבת? כן, הוא אומר לו, הליצות של ילד, הכל עזבתי, הכל, אומר, שבת, הכל. אומר לו הרבי, תשמע, אני מבקש ממך דבר אחד, אתה רוצה לעזוב, תעזוב. אני מבקש ממך דבר אחד, על שבת תשמור. ככה הרבי אומר בהחלטיות, הוא מוסיף עוד משפט, ואם לא, שתי המקלות האלה מחכות לך. ככה הרבי אומר. אומר, אתה מוכן לקבל שבת? אומר לו, ולא תפילין, לא תפילה, לא סוכות, לא פסח, כלום, רק שבת, רק שבת. טוב, אומר, קיבלתי. אנחנו הולכים לצאת, הרבי אומר לי שוב פעם, בחורצ'יק, תזכור שאם לא, יש לך פה מקלות מוכנים בשבילך, תהיה בריא. ואנחנו יוצאים החוצה. הייתי, אומר, עברתי את השואה, שמרתי שבת. לא יודע איך זה נראה שבר שבת של אחד שלא מתפלל ולא שומר שום מצוות, איך זה נראה שבת הזאת, אבל זה שבת. לא נסעתי בשבת, לא הדלקתי אש בשבת, לא חיממתי בשבת, היה פלטה בשבת, כנראה שגנרטור לא, אבל רוב הדברים היו לא. ברוך השם. ככה חלף, הוא אומר, התחתנתי עם אישה לא דתייה, אבל היא ידעה. אמרתי לה שהתארסנו, אמרת הגברת, אני שבת אצלי בבית שבת. אומרת לה, זה סופי? כן, זה סופי. הוא שומר שבת, נולדו הילדים, כולם ידעו. כולם נוסעים, אנחנו בשבת בבית. אני לא נוסע בשבת, שבת. אחרי מלחמת ששת הימים, כבשו את סיני, יום אחד באים הילדים, אומרים, אבא, בוא, אומר, בוא ניסע, כל החבר'ה נוסעים לסיני לראות ארץ ישראל התרחבה, ברוך השם, בוא! אמרת רבותיי, אני בשבת לא נוסע. בקיצור, הפעילו עליי מכבש.
הילדים, האחים, האחיות שלי, כולם באו, תבו, האחים של אשתי, באו, שבת, בוא תסמר, סך הכל שבת הבא תשמור, כולו שבת אחד. כל השנה אחד בשביל סיני. בקיצור, שכנעו, ונסעתי. שבת הראשונה שחיללתי מאז, שהרבי מבית דיבר איתי. עליתי על צוק לעשות תמונה, לקחתי סיבוב לא נכון, נפלתי מהצוק על חוט השדרה, ומאז אני פלג גוף תחתון משותק. זה מה שאתם רואים אותי על כיסא גלגלים. עד עכשיו אני שומע את הרבי מבלז אומר, תזכור, המקלות מחכים לך, והם מחכים לי. שואל אותו, אחד הבחורים שהיה שם, אומר, תגיד לי, וסיפור כזה אתה מספר בלי כיפה? סיפור כזה אתה מספר בלי כיפה? מה הוא עונה לו? כי ים כשעורף הוא, יש לו כבר תשובה, הוא מכיר את הספורנו, כשעורף עבדה ממנו תקוות התשובה. יודעים הם הרשעים שדרכם למיטה, אומרת הגמרא, אבל חרב מונח להם על כסילם. לא מסוגלים אפילו על פתחה של גהנום, לא חוזרים בתשובה. לכן אמרו חז"ל, לפני שאתה ניגש לבקש סליחות, לפני שאתה ניגש לומר אשמנו בגדנו, הדבר הראשון שתגיד, שאין אנו עזי פנים וקשי עורף, כי אם אתה קשי עורף איבדת את תקוות התשובה. כותב הרב אליושיב במאמרי ראש השנה שלו, שלכן אנחנו אומרים להמנצח לבני קוירח מזמור לפני תקיעת שופר. בכל קהילות ישראל נוהגים לומר 7 פעמים למנצח לבני קוירח מזמור. כולם שואלים מה זכו בני קוירח שהם אומרים אותם לפני תקיעת שופר. אומר הרב אליושיב, הוא מביא דברי מדרש בשוחר טוב בתהילים, למנצח לבני קורח מזמור, מניין אתה יודע, אומר המדרש, שהיו משה ואהרון וכל הגדולים באים לשמוע שירתן של בני קוירח, שנאמר למנצח על שוישנים לבני קוירח מסכיל שיר ידידוס. הקדוש ברוך הוא שומע את השיר של הידידים שלו. מי הידידים? בני קוירח. למה הם זכו שמזכירים אותם לפני התקיעות? מזהירים את הבן אדם, אל תהיה קורח. קורח היה כשעורף, הוא לא היה מוכן לשמוע. בני קוירח, אומרים חז"ל, ברגע האחרון חזרו בתשובה. כך אומרים חז"ל, ברגע שקוירח הגיע אליו מוישה רבינו להחזיר אותו, תיזהר מה עתיד להיות מחר. ראו אותו בניו של קורח, אמרו מה נעשה? אם נקום בפני מוישה נפגע באבא, אם לא נקום בפני מוישה נפגע במוישה, מה עושים? אומרים חז"ל, רחש ליבי דבר טוב זה בני קוירח. ברגע האחרון רחש ליבם לעשות תשובה. הם קמו והם זכו שהם לא ירדו לתהום. הם נמצא להם מקום, אומרים חז"ל, בגהנום, ברגע האחרון הם ניצלו. לפני שתוקעים בשופר, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין. שופר, אומרים רבותינו, ראשי תיבות שלו זה שוירש, פוירה, רויש ולענו. זה קשיות העורף. השופר בא להרטיט את הלב, לזעזע את הלב. אומרים לנו, תגיד למנצח לבני קוירח, תלמד מבני קוירח שלא להיות קשה עורף, אל תלמד מקורח עצמו. אם נעבוד על העניין הזה שלמדנו כאן מבן צוירר ומוירה, הוא מוירה, כותב הספורנו, כי שרה תקוות התשובה ממנו. אם חס וחלילה לא נהיה בבחינה הזאת שאנחנו קשה עורף, יזכנו הקדוש ברוך הוא לבטאר ליבנו לא דחו באמס, ונזכה כולנו לשוב בתשובה שלמה ולהיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים, אמן ואמן.